הייתי בשבת, טרחתי אצל משפחה מסוימת, ואחד מהקרובי משפחה בא לבית כנסת, שכולם שם, אתה יודע, לבושים, חליפות ברמה הכי גבוהה שיש, והוא בא לבית כנסת, יענו מהרסוואטים, עם מכנס ג'ינס קצר, חולצה, אתה יודע, טריקו מקושקשת, טוב, סבבה, באמת. כל הכבוד לו, אשריו ואשרי חלקו, בא לבית כנסת, ודאי, תבוא, מקבלים אותך באהבה, איך שאתה תבוא. אבל בגלל שהוא בא ממקום דתי, וגם מהמקום של הכדורגל, אז בסוף התפילה אמרתי לו, תגיד לי, שעכשיו מסי, משחק במגרש, איך הוא משחק? הוא מכנס קצר עם הפיג'מה, נכון רץ. עכשיו שהוא בא לטקס כדור הזהב, איך הוא מגיע? חליפה, אחי. כל הנבחרת של הכי טובים של כל העונה, כולם באים חתיכים, עם החליפות ברמה הכי גבוהה של עשרות אלפי שקלים כל אחד. למה? טקס כדור הזהב. אמרתי לו, עכשיו לבוא לבית כנסת בשבת, צריך להרגיש מינימום שאתה בא לטקס כזה מכובד, ומה שנקרא, נא להתלבש בהתאם. אז האמת, ברוך השם, אמרתי לו את זה בצורה כל כך יפה, שהוא קיבל את זה, וכבר, אני חושב, למחרת הוא כבר בא עם לבוש יותר מכובד שהיה לו.